אקטיביזם ושינוי חברתי. זהו שמו של ספרו החדש של ישי מנוחין, שמתארח אצלנו באולפן לרגל אירוע השקת הספר, שיתקיים ביום שישי הקרוב בגדה השמאלית. ישי היה אחד מראשוני הסרבנים במלחמת לבנון הראשונה, וממקימי תנועת הסרבנים יש גבול. כיום הוא מרצה באוניברסיטת בן גוריון, ומכהן כמנכ"ל לוועד הציבורי נגד עינויים. שלום ישי. שלום הדס. אז יש לי פה את הספר ככה במקרה. דבר ראשון ככה שקפץ לי לעיניים זה העטיפה שלו, מן הסתם. בחרתם אתה והמעצב, אני מניחה, את התמונה מכיכר טיאננמן ב-89 בבייג'ין. עניין אותי למה בחרתם את התמונה הזו דווקא ולא איזו תמונה מקומית שקשורה. חיפשנו הרבה תמונות, עברנו על תמונות מהפגנות שונות. בניאלין ובבילעין ובשייח ג'ראח. ובסופו של דבר חשבנו שהתמונה הזאת נותנת מסר אוניברסלי, כי אקטיביזם ושינוי חברתי זה לא רק כאן, זה בכל מקום. ואחת הבעיות שעומדות בפני אקטיביסטים זה שהם חושבים שהכוח שמולם נורא גדול, נורא חזק, ואותו אדם פשוט עומד, שקט, לא זז, ועוצר שיירה שלמה של טנקים, הרבה יותר חזקים, שיכולו להשמיד אותו מיד, אבל עצם העמידה והאמירה, אני כאן ואתם לא תעברו, נתפס בינינו כאמירה מאוד חשובה, וכנותנת ביטוי לאקטיביזם ושינוי חברתי. אז אתה יכול לספר מה בעצם הביא אותך לכתוב את הספר הזה, זה קשור למה שאתה עושה מן הסתם? אני אקטיביסט הרבה שנים. התחלתי ב-81 להיות פעיל מאוד, וכל הזמן חיפשתי מודלים. כי כשהתחלתי לסרב, הסרבנות נבעה מתחושת בטן שאי אפשר ללכת ללבנון למלחמת ברירה. אבל אתה יודע שמעבר לתחושת בטן אתה צריך לדעת, להבין למה, על סמך מה. אז התחלתי להתעסק יותר ויותר בנושאים של דמוקרטיה ודמוקרטיה ישירה. ובסופו של דבר ראיתי שאחת הבעיות שלנו אקטיביסטים זה שאין לנו הרבה מודלים או תיאוריות. כי מה שמעניין את האקדמאים באקדמיה זה מחקרים בנושאים שלהם. ומה שמעניין אותנו אקטיביסטים, איך עושים את הדברים, למה עושים את הדברים, על מה זה מבוסס, אין כמעט ספרות. היה משהו שהפתיע אותך במיוחד במהלך כתיבת הספר, גילית משהו אותך באופן אישי שהפתיע במהלך המחקר? הפתיע אותי מאוד שראיתי שגם פה קוראים אותם דברים כמו במקומות אחרים. למרות המסורות הישראליות הספציפיות, לעומת המסורות האנגליות, אנשים משתמשים באותן שיטות. יש מספר בסיסים קבועים לחברה האזרחית, ויש קבוצה של 12 עד 14 אסטרטגיות שכולם משתמשים בהם בכל החברות השונות. ודבר שני שמאוד הפתיע אותי זה שאין מחקר באקדמיה על שאלות שמעניינות אותי. יש הרבה ספרים על חברה האזרחית, על ההיסטוריה שלהן, על האופן שחברות התפתחו. אין על מה שמעניין אותנו איך עושים את זה, על מה מתבססים כשעושים את זה, איזה אסטרטגיות, מה ארגז הכלים שלי. אז הולך להיות אירוע השקה השבוע ביום שישי. בשעה 12. נכון. אתה יכול לספר קצת מה הולך להיות בו? כן, ביקשתי מכמה מחבריי האקטיביסטים לבוא ולדבר על למה הם נמצאים שם או איך הם הגיעו. פניתי לשרה בנין גם בסולידריות שייח ג'ראח, לחסן ג'בארין מעדאלה, להדס זיו מרופאים לזכויות אדם, ליונתן שפירא ממכתב הטייסים, לאהוד שם טוב מהטלוויזיה החברתית, ואמרתי להם בואו תדברו על אקטיביזם ותוך כדי זה נשיק את הספר. שעה 12, הגדה השמאלית, תל אביב. אנחנו נהיה שם, נשמע מעניין, והמון בהצלחה עם הספר. תודה רבה. תודה, ישי.